יש בחור שאני מאוד אוהב. הוא אומר, אם אבא שלי ידע מה אני עושה, אבא שלי יהרוג אותי. אבל עד שאבא שלי יהרוג אותי, כבר הקדוש ברוך הוא כבר... נראה לי שהוא שונא אותי. אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אומר, הרב, אני בחודשים האחרונים נפלתי להימורים. נפלתי להימורים, אומר הרב. אני הסתבכתי, אומר הרב, אני הסתבכתי. בחור היום דיבר איתי. אם יש אדם בעולם הזה שמאמר, שידע, עדות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעיד שאני שונא את האדם הזה, ואני מקלל את האדם הזה, ארבעה פסולים לעדות. זאת אומרת, אתה לא יכול להעיד, אומר השם, אתה לא יכול להעיד. אתה תעיד עליו, אתה לא יכול להעיד. אתה רוצה להעיד, אתה פסול לעדות. מי הוא? אחד מהם זה המשחק בקובייה, מי שמאמר. ארבעה אנשים, תזכרו את זה, ארבעה אנשים יכולים לדעת היום אחרי השיעור הזה אם הקדוש ברוך הוא מקלל אותם. אחד מהם זה מי שמשחק בקובייה, מי שמאמר. אין הקדוש ברוך הוא והוא דרים באותה מחיצה. אתה רוצה לדעת, יש עליי ברכה, אני מבורך, יש עליי כללה, לא יודע מה. איך אני יודע אם אני מקולל או לא? אחד מהכללות אם אני מאמר. אם אני מאמר, אני מקולל. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שם עליך כללתו, מקלל אותך. אומר לך, אני שונא אותך. למה? נתתי לך, פרנסתי אותך, ובכסף הזה מה עשית? את דמך אשר נתתי לך, איכן שפכת? ישאל אותך הקדוש ברוך הוא. בשאלה הראשונה בגמרא בשבת שואל הקדוש ברוך הוא את כל בר ישראל שעולה אליו, נתת ונסעת באמונה? מה הכוונה? אתה נתת ונסעת. אני הבאתי לך כסף, הבאתי לך עסקה, הבאתי לך בן אדם שליח נאמן שיפרנס אותך, הבאתי לך איזה עסקה טובה, הבאתי לך עבודה טובה, הבאתי לך איזה משהו. האם אתה היית ישר עם האדם הזה? האם היית ישר איתי? האם בכסף שהכנסת לכיס אתה פרנסת אותי, את הילדים שלי, החזרת לי? או שכפרת בי? הבאתי לך עסקה של 100,000. מה עשית עם 100,000? הלכת לשתות שתייה באלפי שקלים? עשת סמים באלפי שקלים? הלכת לזנות, לאלכוהול, לסמים? בשביל זה הבאתי לך כספים, יגיד השם. אומר הקדוש ברוך הוא, ותובע השם את אותו אדם אשר פרנס אותו בדם. מה זה כספים? כספים זה דם. בגלל כספים הורגים אנשים. בגלל כסף הורגים אחד את השני. אנשים בשביל כסף היום טובים אחד את השני, הורגים אחד את השני, משפילים אחד את השני, רומסים אחד את השני. היום הכסף נהיה האלוהים של הדור שלנו. היום השקלים נהיה האלוהים של הדור שלנו. אומר, ואלוהיהם כסף וזהב. עשיתם את אלוהים שלכם כסף וזהב? ומה עשיתם בממונו אשר נתן לכם? מה עשיתם בכסף שנתן לכם?